שלום חברים, היום אני רוצה להכיר לכם פינת קסם שנמצאת ברמת הגולן. מדובר בבריכות יפהפיות ולא כל כך מוכרות. זה נמצא על שביל הגולן, ליד היישוב נטור. זה נקרא הבריכות העליונות של נחל סמך. פשוט מדהים פה באביב, הכל ירוק, הכל פורח. הליכה קטנה מהרכב, חונים די קרוב, ויש לכם פשוט פינת גן עדן. בואו תראו. חבר'ה, תראו איזה פינה קסומה יש כאן, ממש מרחק של פחות מחמש דקות הליכה מהרכב. תראו כמה בריכות מים יש כאן, אני סופר כאן 1, 2, 3, 4, וזה לא בריכות קטנות, זה פשוט בריכות ענקיות, מלאות במים, אפשר לשחות, אפשר לדוג דגים. לא רחוק מבריכות נחל סמך ישנו אתר עתיקות. מדובר בכפר בשם מג'דוליה, ככה הערבים קראו למקום. בחפירות ארכיאולוגיות שהתבצעו כאן מצאו שזה בעצם היה כפר יהודי מהמאה השנייה והשלישית לספירה, זו התקופה הרומית, וזה אומר תקופת התנאים. ובלב אתר העתיקות, בלב היישוב הישן, ממש על הפסגה שלו אם אפשר לומר, נמצא בית הכנסת, בית כנסת גדול ויפה, לא נשאר ממנו הרבה, הוא גם לא פתוח לציבור, אבל אני ממש עכשיו עומד בלב בית כנסת מתקופת התנאים. כאן ישבו התנאים, למדו תורה, וזו התורה שאנחנו לומדים במשניות, ולאחר מכן גם האמוראים. יושבים כאן, הגמרא נכתבת ממש נהגת כאן בבית הכנסת הזה. אני אראה לכם מה נשאר ממנו. מצאו פה לא מזמן פסיפס כאן בבית הכנסת. יש לכם פה שברים של קדים. אלו קדים ממש מתקופת התנאים, לפני כמעט כ-2000 שנה. תראו איזה ידית יפה מצאתי פה. זה ידית של איזשהו קד חרס. בדרך כלל בבתי הכנסת מתקופת התנאים והמוראים היו ספסלים שבנויים לאורך הקירות מאבן, וזה מה שהשתמר. אני עכשיו יושב על אחד מאותם הספסלים שישבו מתפללי בית הכנסת, וכך הם ישבו כשהם הגיעו להתפלל. כאן ישבו התנאים, כאן נגעו בתורה. תראו, יש לי משענת לגב ואפשר לקרוא בספר. עוד משהו מעניין הוא שבית הכנסת הזה מכוון מצפון לדרום, זאת אומרת שהוא מכוון מאחוריי, זה כיוון ירושלים, זה כיוון בית הכנסת, ומה שאומר ששם מאחורה היה ארון הקודש, מקומו של ארון הקודש, והמתפללים התפללו בכיוון בית המקדש, כיוון ירושלים. בתקופת התנאים ולאחר מכן האמוראים, היישוב בגולן, היישוב היהודי בגולן פשוט פרח. הסיבה הייתה חורבן בית המקדש, הרומאים מגיעים לירושלים, מחריבים את בית המקדש, ואז היהודים בורחים. עכשיו, חלקם יצאו לגלות ארוכה לחוץ לארץ לכל מיני מקומות, וחלקם מגיעים לכאן, בורחים למקום שבו הרומאים פחות נמצאים, והיישוב היהודי פשוט פורח, בתי מדרש, בתי כנסת, ישיבות, תלמידי חכמים, תנאים, וכל זה קורה כאן ברמת הגולן במאה השנייה, השלישית לספירה, ואפילו מאוחר יותר. חברים, הרגעים האחרונים של היום, השמש שוקעת שם מאחוריי, ואני אספר לכם איך מגיעים למקום המופלא הזה. פשוט רושמים בווייז נטור, ולפני הכניסה לנטור יש לכם איזה שביל אפר שמוביל ימינה. אתם תגעו את מאגר המים רוויה, נמצא בצד ימין שלכם, ואתם נוסעים על שביל האפר שמאלה עד שאתם מגיעים לתחנת שאיבה עם צינורות של מאגר רוויה. מכנים את הרכב, יש שם סימון שבילים של שביל הגולן, מתחילים ללכת ממש 5 דקות עד שמגיעים אל פינת גן העדן הזאת.
חבר'ה, אם נהנתם ואתם רוצים עוד סרטים, פשוט תירשמו בתור מנויים לערוץ, אתם יכולים ללחוץ שם גם על הפעמון, ואז זה יעשה לכם דינג דון לפלאפון כל פעם שייכנס סרט חדש. אתם גם יכולים לתמוך בנו, אתם יכולים להירשם לפטריון, אפשר לתרום שם דולר בחודש, שתי דולר בחודש, זה תומך בנו, זה עוזר לנו, ואז אני יכול להפיק לכם עוד סרטונים יפים כאלה בעתיד. יאללה חבר'ה, ניפגש בסרט הבא, יאללה ביי.